Yeah, I guess it's true that when they say the few won't make it, and best believe in that category, I found a placement. This was never fun. שלום יוטיוב, היום נעשה הגרלה על משתמש מקורי חינם. הגרלה על משתמש מקורי. אוקיי, אז אני אסביר לכם איך תהיה ההגרלה. ההגרלה תהיה מ-1 עד 40. אוקיי, כן, מ-1 עד 40. ויש לי תוכנה כזאת, אני אעלה אותה עכשיו. ככה כותבים את זה. שלמשל אני עושה מ-1 עד 40 עושה ו-37 ואתם צריכים לכתוב לי בתגובות איזה מספר בחרתם ולכתוב את הסקייפ שלכם, ולכתוב את הסקייפ שלכם. הסרטון הבא יהיה מתי שיהיה הרבה תגובות לכבוד שיש לי עוד מעט 10 סאבים, לא יודע למה לכבוד זה, סתם רציתי שיהיה חסכן מקורי למי שאין. אוקיי, זאת הייתה איך עושים את ההגרלה ומה עושים בהתחלה. זה היה הסרטון היום. אוקיי, יאללה.